במלאכת. מבין הדמויות שהעם היהודי הוציא מקרבו, רבות הן המסתלקות מאיתנו, עוברות מן העולם ונעלמות. לספר על החיים זהו תענוג. לתאר את אלה שהלכו מאיתנו זוהי מצווה. הם מבקשים כמו, כתבו, ספרו עלינו. ספרו עלינו כך שהדורות הבאים יזכרו אותנו ולא ישכחונו. מתוך דברי שלום עליכם. שלום עליכם. עליכם שולה. מאיכן זה יהודי? מקסרי לפקי. מה נשמע בקסרי לפקי? ברוך השם. הנה עוד יהודי. שולם עליכם. עליכם שולם. שולם עליכם. עליכם שולם. מניין יהודי בא? מקסרי לפקי. אפלי ואפלה, בכל אשר תפנה תמצא יהודי מקסרי לפקי. מה הדמעון? קרח כזה. כן, מה נשמע בקסרי לפקי? מה אומר לכם רבותיי, עולם הפוך. אין להכיר את קסרי לפקי. מה אתה סחמם? כן, ובכן הגעתי לקסרי לפקי ברכבת. מה? ישנה כבר רכבת בקסרי לפקי. ודאי, מודרנית, על פסים, עם נדנודים כל הדרך. כמו אצלם. ממש רכבת. ממש, עם פייפר. אתה שומע? ינה פייפר. והקטר מושג. מה, בלי סוסים, מה? איכן ראית רכבת עם סוסים? כן, אבל כיצד היא נוסעת? מי מושך אותה? זה סוסים כמוך מושכים אותה. ואל תפריעו. ובכן, כשירדתי מן הרכבת, שואל אני, איכן מגיעים לקסרי לפקי? אומרים לי, ברגל, או בעגלה, או בטראם. מה, יש גם טראם בקסרי לפקי? טראם. טראם מארץ הטראמביים. ובכן, פונה אני אל הטראם, אליי יהודים, אליי. חמש קופיקות בעד נסיעה לקסרי לפקי. מכאן ועד רחובה כמו מלפקי חמש קופיקות. כל יהודי חמש קופיקות. אליי יהודים. אליי יהודים, אליי יהודים, אליי. זהו הטראם שלכם. איך רואה? אפשר להיכנס? בשביל מה אני עומד פה? בבקשה. כן. בבקשה. אבל תיכנס בזהירות. כן? תיזהר, אה? חסר להיות שתשבור את הרגל כמו האישה מאתמול. אלה יהודים. אלי! אוריך מרארויס, איננין גבויד, מתפר דלך פירין דר ברית. אחוי שחב יוגה, מזאת נשדי ולט, די וגן פרשות ופרוויית. ויוב יוב פרדלך, ויוב יוב עוד ללך, אוי פנודי כפלך, אוי. פירדי פרשין דלך, טרייסו די בין דלך, ויוב! אז גאין זו לרויך. איי. פטרונקן די פרדלך, פטרונקן די בויד, יקום מנהים מדר בית. יו יו וי בלך, יו יו תאי בלך, הגרוש נויפשע בסנישתו, נור שעשע זור נור נישת, שעשה קלוג נורנישט. ויול!
הגות יזנוח דו. אי, אבל קר פה. רב יהודי, אמרתי שקר פה. באמת? כן. גילה לי את אמריקה. רצית שבקור כזה יהיה חם? רב יהודי, אבל הרוח נושבת. זה מהרוח. אבל קר. זה בגלל החלון השבור. אלה יהודים, אלה. נו, מה אתה רוצה ממני? אני הזמנתי את הרוח. רב יהודי, אני ניסע היום או לא? ודאי שניסע. את השם ניסע. אלה יהודים, אלה. מכאן ועד רחוב הקטריאלים, 5 קופיקות. כל ברוכים הבאים, חיכיתי לך. איפה היית? תיכנס בבקשה. אבל בזהירות. תיכנס בזהירות. אלה יהודים, אלה. מכאן ועד רחוב הפשפשים, 5 קופיקות. כל יהודי, 5 קופיקות. אלה יהודים. אלה. רב יהודי, יש לך כבר 2 פסאג'ירים, מתי ניסע? היום? מה, אין לך זמן? כן, אבל תבין איפה. אני חשבתי שאין לך זמן. אלה יהודים, אלי, מכאן ועד רחובה קסטריאלים, 5 קופיקות. כל יהודי, 5 קופיקות. אלי יהודים, אלי. ברוכים הבאים, רק אתה היית חסר לי פה. חיכינו לך, איפה היית? בבקשה, בבקשה. אלי יהודים, אלי. אפשר כבר לנסוע. כן? תודה רבה. תתקסריר. יא! יא קשטנקה! כרטיס? אתה לא מקומי, אה? למה? אורח, מה? מה? ביום, יומיים? בערך. אולי לי זמן ממושך יותר? טוב מאוד. הוביל אותך לאכסניה. לא, תודה. אל תדאג, אכסניה טובה. אין בה פשפשים. יש לי קרובים. קרובים יש לך? כן. מי הם הקרובים שלך? מי? במה הם עוסקים הקרובים שלך? במה? מה שמם של הקרובים שלך? מה? יקומפורקו מנשתנה. איך? יקומפורקה. לא מכיר אותי. תנה הכרטיס, שמור לביקורת. אתה פסאג'יר טוב אתה. ומה יש לך נגד יתר הפסאג'ירים? מה יש לי? מה? יד תראה. רב יהודי. כרטיס. ישן, אולי הוא עייף. ישן. שריפה! מה? איפה? בכיס. כרטיס. זה? כן. שומעת? 5 קופיקות. שומעתי. תעזוב אותי עם השומעתי שלך, תן הנה 5 קופיקות. שער בנפשך, כי למעני תוריד משהו מהמחיר. את צרותה יוריד לך, תן הנה 5 קופיקות. תודה, צרות יש לי ברוך השם משלי. תן הנה את הכסף. תעזוב אותי עם החה שלך. תן הנה את הכסף. אם כן, ידידי הנכבד, תרים במחילה מכבודך את רגליך, גלגל את עצמך החוצה. רב קסריאל, עצור, סטופ! ברגל ימין? נו? נו! אתה מחכה שאני אשליך אותך מכאן בכוח? או שמה אתה מחכה שיבוא הנה ולה משגיח שישליך אותך מכאן? נו. נו! נו. חכה. אנחנו נעשה איתך את החשבון.
טוב, כסריל. יו, יו, קשטנקה. כך עם כולם. מי שיש לו לשלם, הולך ברגל. ומי שאין לו, נוסע בטראם. אי, ומזה אתה צריך לפרנס עם זקנה ואחות אלמנה. אתם יהודי, כרטיס. אין לי צורך בכרטיס. מה פירוש אין לך צורך בכרטיס? פשוט אין לי במה לשלם לך, אף לא פרוטה בכיס. זאת לך הפעם השלישית בשבוע הזה שאתה נוסע בלי כרטיס. אז מה היית רוצה? שאלך ברגל? או שאלך לגנוב למענך? נתפל אליי, כרטיס. אולי הוא ישלם מחר. אם מזל אין לך, אחי, תשבור את המפרקת. רחמנות. ירד מנכסה. היה יער. נשרף. יער משלו. הייתה חנות. נפרצה וניטרופה. חנות משלו. הייתה פרה. נתפגרה. ומה עשה? יצא לבקש את עושרו של בעולמו של הקדוש ברוך. וכך הוא נודד מעיר לעיר ומכפר לכפר עד שהגיע לפריז. כיוון שהגיע לפריז רצה לראות את רוטשילד. נו, מובן, יהודי מגיע לפריז ואת רוטשילד לא יראה. לא, זה לא ייתכן. אלא מאי? כן. השער נעול. יש לי עניין חשוב מאוד אל האדון רוטשילד. אין נותנים להיכנס. רק לרגע אחד. אמרתי לא. מה פירוש לא? אין נותנים להיכנס. כן, אבל באתי במיוחד מקסרילבקי, ואתה אומר אין נותנים להיכנס? אין כניסה. מה, אתה עושה ממני צחוק? לא. לך ואמור לאדונך האדון רוטשילד כי לא קפצן בא אליו. כי אם יהודי סוחר והביא עמו סחורה שדוגמתה לא ימצא בכל פריז, אפילו אם ישלם מיליי מיליוני. סחורה? מארץ הסחורות. סוחר מופלא הביא סחורה מופלאה לאדון רוטשילד. שיביאו לפני את הסוחר המופלא הזה. שלום עליכם. עליכם שולם. מניין יהודי בא? מקסרילבקי. מקסרילבקי. ומה נשמע בקסרילבקי? ברוך השם. ברוך השם. שב בבקשה. חן חן. נו, ומה טובות תספר לי? העניין הוא כדלקמן. מספרים עליך פני רוטשילד שמצבך ברוך השם, כמו שאומרים, ברוך השם. ברוך השם. הלוואי והיה לי שליש מאוצרותיך. הלוואי. אסתפק ברבע. אלוהים יעזור לך. אפילו שמינית. וגם כבוד ברוך השם, אתה לא חסר פני רוטשילד. כן, ברוך השם. כן, כמו שאומרים, מי שיש לו המאה, יש לו גם הדעה. נו. אלא מה? דבר אחד אתה חסר, פני רוטשילד. והוא? חיי נצח. חיי נצח? אצל מי אפשר להשיג את זאת? אצלי. לא. כן. אתה מדבר ברצינות? כה יעזור לי אלוהים, הבאתי את הסחורה איתי. או, ובכמה תעלה לי סחורה זו? ובכן פני רוטשילד, בעת חיי נצח אתה תשלם לי. כן. תשלם בערך. נו, נו. תשלם. נו. 300. איי, איי, איי. שמה נעמוד קצת על המכה? לא. לא. בשום אופן. בשום אופן.
פני רוטשילד, ואת חיי נצח תעמוד איתי על המקה. בכל זאת. פני רוטשילד, ולו הייתי אומר 500, לא היית משלם. אמרת 300? אמרתי, יהיה 300. איי, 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 אחס. אוי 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 ביחס נפני רוטשילד אוי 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 ביחס פני רוטשילד כן אתה רוצה לחיות חיי נצח? נו מי זה לא רוצה? ובכן פני רוטשילד אם אתה רוצה לחיות חיי נצח תשמע בקולי שומע עבדך שמע בקולי אני שומע תעזוב פני רוטשילד את פריז הרועשת שלך ותעבור אלינו לקסרילבקי. מה אתה שח? מה שאתה שומע. אצלנו בקסרילבקי אתה לא תמות אף פעם. אף פעם? אף פעם. היודע אתה מפני מה? מפני מה? איי, כי מיום שנבנתה קסרילבקי עדיין לא מת עשיר בקרבה. מה קרה? שדים והרוחות. מה קרה? שומי, עברים שכמותכם. שוב עלו לי על המסלול סימים. שברו לי את הגלגל. חולר, המגפת. מה שכמוך, לא ראית שאני נוסע על ימין, היה עליך לפנות על שמאל. מי שמשנה עליך? איכן היו עיניך? לא ראית שאני נוסע על המסלול הזה? היית צריך לפנות על המסלול הזה? בהימה, אינך יודע שהמסלול הימני הוא שלי והמסלול השמאלי הוא שלך. אתה בעצמך גולם. כשאתה נוסע אל התחנה, המסלול הזה הוא שלך. אבל כשאתה חוזר מן התחנה, המסלול הזה הוא שלי. סוס בצורת חמות. שפכת לי מהטרם את כל הפסאז'ירים. ייקח השד את כל הפסאז'ירים שלך גם יחד. בולי אלוקסים שכמוך. מה אעשה? שברת לי את הגלגל, קראת לי את המושכות, מה אעשה? עזריאל מחמרי. ייקח השד שיחנקו כל הפסאז'ירים שלך. תן סיגריה. איי, ושיישרף הכל. אילו הייתה לי סיגריה, לא הייתי מדבר איתך. כך מן המחורקה שלי. נו, גפרורים יש לך? אז מה יש לך? צרות. כך, יש לי גפרורים. נו, מה שלום האישה? שותקת לפעמים. כן, כשהיא ישנה. איי, ובכן עזרי אל מחמדי, אתה תעביר את הסוס שלך לעגלה שלי וניסע לתחנה. לא גבריאל מחמל נפשי, אתה תעביר את הסוס שלך לעגלה שלי ונחזור העירה. לא עזריאל מחמדי, אני לא זז מפה. ואני גבריאל אהוב נפשי, אינני מש מן המקום הזה. ואני עזריאל מחמדי, לא אזוז אפילו אם אקבל שבץ הלב. אז אתה תעמוד גבריאל ידידי עד מוחרותיים. והפסאז'ירים שלך יחנקו עד אחרי הפסח. שיחנקו כל הפסאז'ירים שלי וירקבו פה, אני אינני זז מן המקום הזה. אני מיד אתן לך פליק כזה שתראה את הסבתא שלך. ואני מכניס לך פרסק כזה שאוציא לך את הקישקיס מבושלים בחומץ. תתבשלו שניכם בחומץ. אבל תחילה תביאו אותי לקסרילבקי. מה, יש לך טענות אליי? תפנה לה לעזריאל שלך ויעזור לך. מה אתה צועק שם? תרד ותעזור לדחוף את הטרמבי. איך רואה שהסוס קרה תחתיו? מהו המרחק מכאן העירה? תתחיל ללכת. אני שואל מהו המרחק? שעה הליכה, שעתיים הליכה. תתחיל ללכת. אני שואל אותך, מהו המרחק ואתה אומר לי, תתחיל ללכת. כשתתחיל ללכת, אני אראה, יש סוס שמגיע תוך חצי שעה, וישנו סוס שנסחף 3 שעות. וישנם סוסים שאינם מגיעים אף פעם. שלום, אדוני הקונדוקטור.